השנה את מארחת בליל הסדר. את משקיעה אנרגיה רבה בארגון הבית ובהכנת המטעמים שיוגשו על שולחן החג. כל שנותר לך כעת הוא ליצור את האווירה המתאימה שתפוך את המפגש לחוויה מיוחדת. באמצעות הפאנג שווי תוכלי להקיף את סביבת השולחן באנרגיות חיוביות ולהעניק לאורחים שלך תחושה נעימה והרמונית. לכבוד החג אני רוצה לתת לך 3 טיפים שתוכלי ליישם אותם בבית בקלות רבה. חג הפסח חל כידוע באביב. את הטבע מתחיל להתעורר לחיים וללבלב. בפאנג שווי קשור האביב ליסוד העץ, שמייצג את אנרגיית החיים, בריאות והתחדשות ויחסים משפחתיים. לכן, הוספת יסוד העץ לעיצוב סביבת האירוח תתמוך באווירה חיונית והרמונית. אז איך לשלב את יסוד העץ בחג בצורה נכונה? כדי לשמור על אוויר נקי מרעלים, הוסיפי בסמוך לשולחן החג צמחייה טבעית ירוקה ושופעת. הצמחים הם מקור של אנרגיה בריאה ונחשבים למטרי אוויר טבעיים. תוכלי להציב עציץ בסמוך לשולחן או להניח זר פרחים במרכזו. בנוסף למראה הצבעוני והחגיגי של השולחן, החשיפה לפרחים גם מעלה את רמת השמחה והנינוחות ובכך מקרבת בין בני אדם. הטיפ השני מתייחס לחומר ממנו עשוי השולחן. לשולחן האוכל תפקיד משמעותי ביצירת חוויה של ביחד משפחתי. אם את רוצה להעניק לאורחים שלך תחושה חמה ואינטימית מסביב לשולחן, בחרי בשולחן העשוי מעץ. שולחן מזכוכית ומתכת יוצר תחושה נוקשה ומרוחקת, משמר אווירה פורמלית ולכן אינו מומלץ לארוחות משפחתיות. ולטיפ השלישי, הקשור גם הוא ליסוד העץ. המטרה המוצהרת של ליל הסדר היא אמנם קריאה בהגדה, ולמטרה חשובה בעיניי לא פחות, היא זמן משותף וחוויה של אחדות וחיבור משפחתי. לכן, רצוי להוסיף בסביבת שולחן החג תמונות משפחתיות. את הקשר המיוחד שבין צורת העץ למבנה המשפחה ניתן לראות בביטויים כגון אילן יוחסין, חיבור לשורשים, ענפים משפחתיים ופירות אהבה. כדי לעטוף את המרחב באווירה משפחתית נעימה, עטרי את הקירות בתמונות של בני המשפחה ברגעים מאושרים ובחוויות משותפות. ההנאה והשיחה שנוצרים סביב התמונות יטפחו את תחושת השייכות והאחדות בין כל בני המשפחה. כעת, כל שנותר הוא לפרוס מפת חג יפה, לערוך את השולחן ולהתחיל בקריאת ההגדה. אם אהבת את הטיפים, את מוזמנת לשתף אותם עם חברים, ואם טרם נרשמת לכל סדרת הטיפים, אני מזמינה אותך להיכנס לאתר שלי mychi.co.il, להירשם ולקבל טיפים לבית נעים ואנרגטי ולחיים של בריאות והצלחה. אני מחכה לך גם בטיפ הבא. ביי.